מי מביא שווארמה להפסקת עשר? מה אתם מבושים את התלמידים החדשים בעדי? זאת הבאסה בלהיות התלמיד הכי טוב. בגלל הילדה המטומטמת הזו. לא מן, את אשכרה גרה באוטובוס? אתה אמרת תתחנה? משהו נראה לי מאוד מוזר בסיפור הזה. למה שמישהו רוצה לסרוף למסכנה הזאת האוטו? אתה בא? כן. מישהו ציבה לגייס סתם ככה בצוטו באמצע הלילה. אתה בא חייב לסמיסי. אתם לא יכולים פתאום באמצע היום ככה לצאת מבית הספר ולהתחיל לשחק גם על השם? זה פסיכי. חשבתי שהילדים של היום לא מתעניינים בדברים כאלה. אולי אנחנו בני 12, אבל אף אחד אחר לא פותר את הלומת שצריך לפענח, נכון? אנחנו טובים, רוני. זה לא קשור לגיל. יכול להיות ששני ילדים בני 12 יצליחו איפה שאנחנו נחשבים. אז בתוכה בזה תום, זה אומר שאנחנו לבד. אנחנו שניים, צאו לבד.